שלום, הסרטון הבא יהיה בשיטת הנחש, בוא נראה את התרגיל. תרגיל הוא x בשלישית מינוס 8x בריבוע ועוד 15x גדול שווה מ-0. טוב, למה שיטת הנחש? קודם כל אני במשוואה ממעלה גדולה מ-2, וטוב, אנחנו לא יודעים לפתור את זה. לא בבית ספרנו, מה שנקרא. ואם אני מוציא גורם משותף, אני שם לב שאני עובר לצורה שמכפלה x כפול x בריבוע מינוס 8x ועוד 15. עכשיו, אם אני עוד יותר אשים לב, אז פה, בסוגריים, אני יכול לעשות טרינום. זה בעצם הופך את זה ל-X כפול. הטרינום, אני צריך צמד מספרים שהמכפלה שלהם הוא 15 והסכום הוא מינוס 8. וזה כמובן יהיה X מינוס 3 כפול X מינוס 5. מינוס 3 ומינוס 5, המכפלה זה 15 והסכום זה 8. והסכום זה מינוס 8 כמובן, כן? יפה. עכשיו, ברגע שאני במצב של מכפלה מרובה, זה אומר לי שזה שיטת הנחש. אין לי גם מה להיזהר, נכון שיש פה שווה, אבל אין לי מה להיזהר עם השוויון עוד מעט, כי אין לי, זה לא נחש עם מחנה, אז אין לי בעיות עם התחום הגדרה. ומה אומרת לי שיטת הנחש? היא אומרת לי ככה, נכון שיש לך אי שוויון, אבל בוא קודם כל תמצא את המאפסים. המאפסים שלנו, השורשים, במכפלה, אז פשוט מה מאפס? כל אחד מהם זה 0, 3 ו-5. 0, 3, 5. עכשיו אני אשים אותם בציר המספרים. החלק השני של שיטת הנחש. 0, 3, 5. ואני אקרא למכפלה הזאת fx. ואני, המטרה שלי זה לעשות את הדבר הבא. אני לוקח נציגים משמאל ומימין לכל שורש. נגיד אני אקח משמאל ל-0, נציג, מינוס 1. אני אקח בין 0 ל-3 נציג, נגיד 1, ואני אקח בין 3 ל-5 נציג, נגיד 4, ואני אקח מימין ל-5 נציג, נגיד 6. ולכל אחד מהנציגים אני אקבע האם הפונקציה בנציג הזה היא חיובית או שלילית, ואז בהתאם לזה אני אדע בכל התחום, כאילו זאת אומרת, נגיד מינוס 1 הוא משמאל ל-0, אם הוא יהיה שלילי, אז כל הפונקציה תהיה שלילית משמאל. אם הוא יהיה חיובי, אז כל הפונקציה משמאל תהיה חיובית. אולי בסוף הסרטון, עוד פעם אני אזכיר למה זה נכון. אז אם אני לוקח מינוס 1 ושם אותו בפונקציה, אז זה מינוס 1. מה שמעניין זה לא התוצאה, אלא אם זה מינוס או פלוס. זה מינוס כפול מינוס כפול מינוס, שלושה מינוסים, במכפלה זה מינוס. זאת אומרת שהפונקציה תלך ככה. זאת אומרת, אני לא יודע אם זה בדיוק הצורה שלה, אני רק יודע שהיא שלילית משמאל לאפס כל הזמן. וזה מה שציירתי. באחד, אם אני מציב פה, זה פלוס, מינוס, מינוס, אז זה פלוס, משהו כזה. בארבע, כשאני מציב פה, זה פלוס, פלוס, מינוס, שזה מינוס. ובשש, זה פלוס, פלוס, פלוס. זה פלוס. רק פה את הדאבל שוויון. אוקיי, אנחנו חוזר במשחק. אז שש אמרנו שזה פלוס. אוקיי. טוב, אני אזכיר במילה לפני שאני גומר את התרגיל, למה הנציג באופן בלעדי קובע לי האם זה חיובי או שלילי. שימו לב, במינוס אחד זה היה מינוס. אם נגיד במינוס שתיים זה היה פלוס, אז בין פלוס למינוס הייתי צריך לעבור דרך האפס. אבל אלה השורשים היחידים שלי, אז זה לא יכול להיות. בין שתי נציגים שבאותו תחום, הסימן הוא אותו סימן. יפה. עכשיו, כשאני חוזר לאי שוויון שלי, שנייה לפני שסרטטתי, אז אמרו לי, תפצע איפה זה גדול שווה מ-0. אז זה גדול שווה מ-0 כאן, שזה x גדול שווה 0 קטן שווה 3, או שזה גדול שווה כאן. כאשר x גדול שווה 5. פה אנחנו מסיימים. שיהיה לכם המון המון בהצלחה.